הגיע הרגע הגדול ואתם הולכים לבנות את בית החלומות שלכם. שנייה לפני שאתם בכלל מתחילים, הצצה לאחת מהטכנולוגיות המתקדמות יותר, בכל הקשור לתכנון הבית עצמו. כשאנחנו יושבים עם אדריכל לתכנן את הבית, בתור לקוח, אני אומנם מהכובע של האדריכל, אבל אני יודע בדיוק מה קורה מצד שני. יושבים הלקוחות, מסתכלים על תוכנית, מספרים וקווים ודברים לא ברורים, אין להם מושג בעצם מה קורה בחיים האמיתיים. הם מסתכלים על התוכנית ואומרים עם הראש כן, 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 ואנשים היו מקבלים הפתעות, היו נכנסים הביתה לאחר שתכננו והשקיעו את מרב כספם. לחברים היו אומרים איזה יופי, איזה יופי, כי אחרי שמיפסתי כל כך הרבה כסף, מה אני אגיד שלא טוב? אבל בלב היו מקללים. הטכנולוגיה היום מאפשרת באמת לקבל מהאדריכל תשובות להרבה שאלות תוך כדי התהליך, להיות שותפים לתהליך ולהבין טוב בעצם מה קורה בתוך התוכניות שלנו. אם נסתכל שנייה כרגע פה על המסך, אז זה בעצם כמו שהנייר, רק דיגיטלי. אבל אם תשבו עם האדריכל, אין הבדל בעצם בין הנייר הזה לבין הדבר הזה כמו שתראו עכשיו ככה. כיוון שבעצם שוב פעם אתם לא מבינים בעצם מה קורה בתוך התוכנית ואתם מסתכלים, המספרים והקווים, לא רואים שום דבר שבעצם בן אדם רוצה לראות בעיניים. אנחנו רואים כל דבר בעצם בדו-ממד. הטכנולוגיה היום מאפשרת כבר את כל הדבר הזה בעצם לשבת עם האדריכל, ובכל נקודה בבית להגיד לו בעצם, קודם כל תראה לי את זה בלי מספרים, תראה לי את זה בצורה כזאת למשל, כן? ואז האדריכל יכול בנגיעה אחת להראות לכם כבר את הפרופורציות בין כל הרכיבים שנמצאים בתוך הבית, לבין הקירות וכן הלאה. לא שזה לא היה קיים, אבל עדיין, אם נסתכל על זה בצורה הזאת עוד פעם, אם אני אבקש מהאדריכל לראות מה קורה בתוך הבית שלי, אני אוכל ממש בשנייה אחת להציב מצלמה אמיתית בתוך הסרטוט, ולקבל כבר תמונה איך הבית שלי נראה באופן אמיתי. אני אסתכל על זה ואני גם יכול לבקש ממנו, תראה לי את זה בבקשה קצת בצבע, ואני מקבל את זה בצורה צבעונית, כמעט ריאליסטית. אני יכול בתוך התמונה הזאת גם לזוז טיפה ימינה ושמאלה כדי להבין מה קורה בתוך הבית. להסתכל ולחרוש את המרחב בצורה הרבה יותר טובה מאשר הנייר עם המידות שאנחנו, שוב פעם, אין לנו שום מושג מה קורה שם. ואם אני אעשה עוד צעד אחד קדימה, והאדריכל שוב פעם בכלי האוטומטי יכול לנפק לי תמונה ריאליסטית לגמרי ולראות איך הדבר הזה נראה באופן אמיתי. בסרטוט הדו-ממדי הרגיל, בנייר, לעשות שינויים היה לוקח המון זמן. יש פה שינוי, אוקיי, תבוא בעוד יומיים, כי צריך למחוק ולסרטט ולעשות כל הדברים מחדש. היום הכל הרבה יותר דינמי, הרבה יותר מהיר. פשוט באמת לתפוס את הקיר שאנחנו רוצים להגדיל, מגדילים את החלל הרצוי, כן? ושוב פעם אפשר את המצלמה להביא שוב פעם בפנים ולראות את התוצאה של מה שעשינו. ואני מסתכל עכשיו ואני אומר, נהדר, עכשיו זה גדל בדיוק כמו שרציתי, ועכשיו אני מבין בדיוק שהקיר הזה רחוק מהחלום במידה הרצויה. כי אנחנו רואים את זה, אונליין אמיתי, ושוב פעם אם אנחנו רוצים לקבל את התחושה האמיתית, נצבע את זה קצת, אנחנו מבינים בדיוק מה קורה בתוך החלל. אם היינו מזיזים את הקו הזה על הנייר, אין שום משמעות. מבחינת האדריכל הטכנולוגיה קיימת, מבחינתכם תשבו, תקבלו כלים להבין את המבנה שלכם הרבה יותר טוב, והתוצרים שמתקבלים מהטכנולוגיה הזאת הם הרבה יותר מהירים, הרבה יותר טובים, ועבורכם חוסכים זמן והרבה עוגמת נפש. כמה זה צריך לעלות לי יותר כצרכן? עבורך כצרכן לא צריך לעלות שום דבר יותר, כמה שהטכנולוגיה הזאת עולה לאדריכל בדיוק כמו הטכנולוגיה הרגילה שלו. בעצם תוכנה דו-ממדית, תלת-ממדית, היום אין ביניהם שום שינוי. יושב האדריכל, יכול להחזיק את זה או את זה, ומרב הסיכויים שאם תדרשו ממנו, יחזיק את זה. השורה התחתונה, חיסכון זמן, כסף ועוגמת נפש.